הכנה לשינה. בעל הסולם, שמעתי י"ט. מהו שהקדוש ברוך הוא שונא את הגופים בעבודה? האדם צריך להאמין שזה שהרצון לקבל מפריע לו מהעבודה, זה בא לו מלמעלה. כי מן השמיים נותנים לו כוח הגילוי של הרצון לקבל. מטעם שדווקא בזמן שהרצון לקבל מתעורר, יש מקום עבודה שיהיה לאדם מגע הדוק עם הבורא, שיעזור לו להפוך את הרצון לקבל בעל מנת להשפיע. והאדם צריך להאמין כי מזה נמשך נחת רוח לבורא, מזה שהאדם מתפלל אליו שיקרבהו בבחינת הדבקות הנקראת השתוות הצורה, שהיא בחינת ביטול הרצון לקבל, שיהיה בעל מנת להשפיע. ועל זה אומר הבורא, ניצחוני בניי. היינו, אני נתתי לכם רצון לקבל, ואתם מבקשים ממני שאני אתן לכם במקומו רצון להשפיע.